בכיתי, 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 ומי לא בא? מיכאל. והוא הבטיח פעמיים כי יבוא אחר הצהריים, ומי לא בא? מיכאל. שמלה לבשתי יפה מאוד, וסינר ברקון אפרוח ורוד, דומם ישבתי, דומם חשבתי, ומי לא בא? מיכאל. ומי לא בא? מי לא בא? מיכאל. ובת זוסרה אני עמדתי, ולחצר אני ירדתי, ומי לא בא? מיכאל. לישון השכבתי את כל הבובות, כולן השכבתי מוקדם מאוד, שלא תדענה, שלא תפרענה אותי ואת מיכאל. והוא לא בא, הוא לא בא, מיכאל. מחר אליך שכם בבוקר אל הגן, ושב לי ואבכה לי כל הזמן, כי הוא לא בא, הוא לא בא, כי הוא